הגשם שר, כתבה ריקי זקן. טוב לי בחורף, וטוב גם לך. בגד ארוך, קרבול בשמיכה. גשם שר יחד איתך, טיפותיו מיתרים, פותחים קול וסוגרים. נחלשים, מתחזקים. גשם שר איתך, בקולו רעמים, בעיניו נוצצים ברקים. טיפותיו מיתרים. טוב לי בחורף, וטוב גם לך, בגד ארוך. קרבול בשמיכה. הגשם שר יחד איתך. חיפושית וצב בגשם, כתבה ריקי זקן. לפתע הגשם וחיפושית קטנה עוברת. קטנה, מסכנה. אויה, שכחה היא מדריה. במקרה עבר שם צב, מדריה תלויה לו על הגב, קורא לחיפושית שתצטרף אליו. תחת מדריה הצטופפו, התחבקו, סחו שיח קל, והגשם חדל. האיש האדום, כתבה ריקי זקן. ראיתי היום איש עם מעיל אדום, רץ לו בגשם הרחוב המה, בידו מטריה אדומה. ידו השנייה עמוסה, גורר האיש סק. וכן, זה נכון, סק בצבע אדום. עבר האיש. עם המעיל האדום. עם מטריה אדומה, גורר סק אדום. וחשבתי לי, בטח הוא רץ לביתו האדום, אשר בקצה הרחוב.
סוגר מטריה אדומה. פושט מעיל אדום. פותח שק אדום ומוציא את כל בגדיו האדומים. מסדר בארונו האדום הקטן ליד שאר בגדיו האדומים, כמובן. אחר כך עוד ממשיך, מוציא ממתקים אדומים לחלק לכל הילדים. לובש לו פיג'מה אדומה, נכנס למיטתו החמה האדומה. ישן וחולם לו על שבילים אחרים. כמובן, אדומים. בואו עננים, כתבה ריקי זקן. בואו עננים, התרוקנו לכם כאן. ספרו על הגשם, היכן הוא, היכן. בואו עננים, התרוקנו, כי הרבה זמן חיכינו. בואו עננים מלאים, יש לכם מה לספר, כי עבר הרבה זמן, ומה אם כאן חסר? בואו עננים גדולים, שברו שתיקה בשמיים, כי אנו זקוקים כאן למים. בא הגשם, כתבה ריקי זקן. הנה, בא הגשם, יורד עלינו דקיק, רק שלא יפסיק. גשם טוב, ממלא שלולית, גשום אצלכם, גשום אצלי. העננים הטובים והשלכת, כדאי לכם ללכת. לראות את השדות, שמחים, נוצצים. כי בא הגשם, רק שלא יפסיק. סתיו, כתבה ריקי זקן. היום התעוררתי, בכלל לא הבנתי אם חם לי, אם קר לי. זה היה קצת מוזר, השמש קרצה, הענן שר. לרגע חם, לרגע קר, לא הבנתי שום דבר.
הלכתי, יצאתי, לשאול את הפרחים. בוודאי, הם יודעים. הם יוכלו לגלות לי, הם יוכלו להסביר מה פשרו של מזג האוויר. לא הצלחתי לבחור ולא לקבוע האם לקחת צעיף, האם צריך כובע. זה היה קצת מוזר, לרגע חם, לרגע קר. נחלי אלי עבר. הפרחים ידעו לענות, הם אמרו יש לנו ארבע עונות. תמיד לפרחים יש את כל התשובות. תמיד יש לנו ארבע עונות. שיר לדרך, כתבה ריקי זקן. אל תלך לאיבוד, יישאר קרוב, יש יותר מדי אנשים ברחוב. אל תחלום בדרך, יש בדרך סכנות. אם תדרוך על קוץ, זה עלול לכאוב. קח מהדרך רק את מה שאתה צריך. קח לדרך רק את מה שאתה צריך. תסתפק ותאריך. קח לדרך זיכרון, שיר ורון. שאם בכל זאת תחליט לחלום, אם בכל זאת, בלי כוונה, תדרוך על קוץ. הם יישארו. אם תלך לאיבוד, לבית, אותך, הם יחזרו.